שלום וברוכים הבאים. היום אנחנו נצלול למשהו שכולנו מכירים או חושבים שאנחנו מכירים, הסמל הזה של הכותל המערבי עם עצי ברושים. כן, תמונה מאוד מוכרת. נכון. ומה שנתן לנו את הדחיפה זה פרסום של איתמר יואלי, ששמו תחת הנעצוץ יעלה ברוש. הוא מדבר שם על איור כזה שהופיע בנייר מכתבים של הרב צבי יהודה קוק. זה היה נייר רשמי של הסתדרות ירושלים, שאבא שלו, הרב קוק, האב הקים. בדיוק. וזה מעלה שאלה, נכון, האם זו סתם תמונה, כאילו אילוסטרציה של הכותל, או שיש פה משהו עמוק יותר? במיוחד בהקשר של הרב קוק. בהחלט שאלה טובה, כי התמונה הזאת, שהייתה בעצם הלוגו, כמו שאמרת, של הסתדרות ירושלים, היא מראה קיר אבנים, את הברושים, 4 כאלה, וגם מין מבנים עגולים כמו כיפות כאלה בצדדים. וכתוב למטה, הכותל המערבי. אוקיי. וצריך להבין את הרקע. הרב אברהם יצחק הכהן קוק הקים את ההסתדרות הזו אחרי הצהרת בלפור. המטרה הייתה לטפל בצד הרוחני של הגאולה, שהוא ראה שמתחילה. לתת את המימד הנוסף, מעבר לפוליטיקה ולמעשה הציוני. בדיוק. אז ברור שהבחירה בלוגו כזה לא הייתה מקרית. היא נועדה לשרת איזושהי מטרה. וזה מעניין, כי איתמר יואלי גם אומר שהאיור הזה הוא לא המצאה של הרב קוק או של התקופה ההיא. נכון, הוא לא. הוא מראה שאיורים דומים, לפעמים עם שינויים קטנים, נגיד מספר הברושים, הופיעו כבר קודם. בספרים כמו חבת ירושלים, זה מ-1844, או דבר השם מירושלים, אפילו במפות עתיקות של ארץ ישראל. כן, כן, המוטיב הזה היה קיים. וזה מוביל לשאלה, מה המשמעות של הברושים האלה שם? מה הם עושים בתמונה? אז מה הם עושים שם? טוב, בתנ"ך הברוש כן מוזכר בהקשר של המקדש. למשל, בריצוף של בית המקדש הראשון. נכון. ויצף את קרקע הבית בצלעות ברושים. יפה. וגם הפסוק שיואלי השתמש בו לכותרת מישעיהו, תחת הנעצוץ יעלה ברוש, יש לו פרשנויות מעניינות במדרשים, כסמל לעלייה של הצדיקים במקום הרשעים. אוקיי, אז יש הקשר חיובי למקדש, לצדיקות, אבל יש פה בעיה, לא? או לפחות משהו שנראה כמו סתירה. מה הכוונה? אז יש איסור הלכתי ברור, אסור לטעת עצים בהר הבית. לא תיטע לך אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלוהיך. נכון, נכון מאוד, האיסור הזה קיים. אז איך זה יכול להיות שבאיור שמזוהה עם הכותל, שזה ממש למרגלות ההר, פתאום צצים עצים ועוד ברושים גבוהים כאלה? פה בדיוק הנקודה המרכזית. זאת הפרשנות שיואלי מציע, והוא מבסס אותה על ניתוח של האיורים ההיסטוריים האלה והמקורות. נו? הטענה היא שהאיור הזה בעצם, הוא לא מתאר את הכותל כמו שאנחנו רואים אותו היום, את הקיר הפיזי. לא, אז מה כן? הכותל הוא רק החזית, בוא נגיד. הברושים והכיפות האלה הם לא ליד הכותל. הם מסמלים את מה שנמצא מאחורי הכותל. מאחורי הכותל, כלומר על הר הבית. בדיוק, על הר הבית עצמו. הם בעצם מסמלים את השאיפה, את הקמיה, לבניין בית המקדש, שכאילו מציץ לנו מאחורי הכותל. וואו, זה לגמרי משנה את ההסתכלות. זה מתחבר לי לפסוק הזה משיר השירים שתמיד מצטטים בהקשר של הכותל. הנה זה עומד אחר קטלנו. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרכים. יואלי אפילו כתב שבאחד האיורים הישנים ההם, הפסוק הזה מופיע ממש מתחת לתמונה. בדיוק. ואם זאת המשמעות, אז הבחירה של הרב קוק בסמל הזה עבור הסתדרות ירושלים, היא מקבלת משמעות אדירה פתאום. נכון. זה בדיוק משקף את המטרה המרכזית של התנועה הזאת, לא רק התארגנות, אלא קידום הגאולה הרוחנית השלמה, ובמרכז שלה מה עומד? בית המקדש. אז הסמל הוא כמו הצהרת כוונות ויזואלית. בדיוק. הצהרת כוונות. עבור הרב קוק, שתמיד הדגיש את החשיבות של הכותל כנקודת אחיזה, כתפילה בדרך אל הקודש, הדימוי הזה ביטא את הציפייה למקדש שמציץ דרך החרכים האלה של ההווה. מדהים. אז זה מסביר למה דווקא סמל כזה, שמכוון למקדש, נבחר לארגון שעוסק בצדדים הרוחניים של שיבת ציון. נכון מאוד. ואולי כדאי להזכיר בהקשר זה, שיואלי גם מציין במאמר שלו איזושהי התפתחות עכשווית שהוא רואה אותה כבעייתית. מה למשל? הוא כותב שהקרן למורשת הכותל המערבי שינתה לאחרונה את הלוגו שלה, שגם הוא היה מבוסס על האיור ההיסטורי הזה. אוקיי. ומה השינוי?
בגרסה החדשה הוא טוען, הורידו חלק מהאלמנטים שרמזו על הר הבית והמבנים שעליו, והוסיפו עוד ברושים במקום. לדעתו של יואלי, השינוי הזה קצת, איך לומר, מפספס את המשמעות המקורית, שהיא לא רק הכותל, אלא מה שמעבר לו. הבנתי. אז בעצם, אם נסכם את התובנה המרכזית מהעיון הזה, התמונה הזאת של הכותל והברושים, לפחות כפי שהרב קוק השתמש בה, היא לא רק תיאור של מה שיש. ממש לא. היא סמל. סמל טעון במשמעות עמוקה של געגוע, של כמיהה מתמדת למה שנמצא מעבר לקיר האבנים הזה, להר הבית, למקדש. בדיוק. וזה משאיר אותנו אולי עם מחשבה כזאת לסיום. איך ההבנה הזו שהדימוי הזה הוא לא רק על מה שרואים בעיניים, אלא על מה שמאחור, על חזון והשאיפה, איך זה אולי יכול להשפיע על ההתבוננות שלנו היום במקום הזה עצמו? או אפילו באיורים ובסמלים שמייצגים אותו. נכון? מה זה אומר על הקשר שלנו למקום, או על מה שהוא מייצג עבורנו בעצם? שאלה טובה להמשיך ולחשוב עליה. תודה רבה. תודה לך.